להזמין בבקשה את חברת הכנסת אורית סטרוק, לשאת דברים. לעניין הזה.
וכשעם ישראל באמונה ויתקיים, זה גם ראש הממשלה יעשה את מה שהוא צריך לעשות, גם המשטרה תעשה את מה שהיא צריכה לעשות. אז אמרתי מראש, מכל כפיים לא היו פה, זאת משימה יותר קשה. מונע בחירו זה שאנחנו נמשיך לעשות את העבודה שלנו מול המשטרה. אני חושבת שהשר לביטחון פנים לא יכול להמשיך בצורה שהוא מתנהג עכשיו, במיוחד כשמפקד המחוז שלו הודה בפנינו פעם אחר פעם שהוא יודע בדיוק מה לעשות כדי לאפשר את עליית היהודים לארץ. אז ודאי אנחנו נמשיך לעשות את עבודתנו מול כל הגורמים הממשלתיים, אבל עד שלא נביא את הציבור באמונה, חברים, זה לא זה. תודה רבה לחברי הכנסת שנמצאים פה איתנו. אנחנו מאוד מעריכים את העובדה שהגעתם. אנחנו מאוד מאוד מעריכים את העובדה שנעניתם לבקשה ובאתם לעמוד על הבמה בכינוס שקראנו לו עד כאן, מלבוד בקשה. אמרתם דברים חשובים. אמרתם דברים לא רק שהם חשובים לעצמם, אלא חשוב שיאמרו מעל במה, ואני חושבת שכל אחד כאן בקהל מעריך את העובדה שאתם חושבים את הדברים האלו ואתם מוכנים לקום ולהגיד את הדברים האלו. אבל אני רוצה ללכת צעד קדימה. אתם יושבים בכנסת כי פעם הייתם פעילים, פעם עשיתם דברים כחלק מהציבור הישראלי. אתם חציתם קו. אתם יושבים היום בכנסת. אתם מחוקקים. שמענו שעל הר הבית יש מצב של אפליה. יש מצב שיהודי לא היה מסכים לו כחלק ממיעוט, ופתאום אנחנו עוברים את השפלות האלה במקום שאנחנו ריבונים עליו? אז אני רוצה לפנות שאלה מהקהל, מאיתנו. אתם חוזרים לכנסת. איך אתם מזיזים את הדברים האלו? איך אתם משנים את הדברים האלו?